קיבלנו דיווח על תאונת דרכים מאוד קשה. הגענו למקום, ראינו שני כלי רכב שספגו קינמטית מאוד משמעותית. 5 נפגעים במקום, 2 נפגעים שעוברי האורח התחילו לבצע פעולות החייאה עליהם, גברת בסביבות גיל ה-30 ועוד פעוטה בת מספר חודשים. האישה שהתחילו לבצע להחייאה, אנחנו המשכנו את פעולות ההחייאה ולצערנו לאחר ניסיונות ממושכים נאלצנו לפגוע את מותה. הפעוטה פונתה במסוק מד"א לבית החולים תוך כדי פעולות החייאה. 3 נפגעים נוספים במקום, ילד בן 8 שנפגע באורח קשה ועוד 2 פצועים בסביבות גיל 25-30 שפונו במצב בינוני לבית החולים במסוקים צבאיים.